החלום הראשון, לאדם שהביא את השלום הראשון. אנחנו היהודים יודעים להעריך אומץ לב, כי באומץ לב קמנו, ובו אנחנו נחיה. אני זוכר אותו בתור נועם, שאני לא חושב שהיה בארץ עוד נועם כמו הוא. הוא היה מסוגל להביא אלפים, אם לא עשרות אלפים, של אנשים להופעות שלו, והוא היה פשוט מדהים בדרך המינויים שלו. עמוק בלבך עיגולים של שמחה. הממשלה של בגין אימצה את ההחלטה של בגין, של רבין, והתחילו לגלגל את כל הקידום של המקום הזה. אנחנו דרשנו להיות עיר של 100,000 תושבים, ובגין לקח את הרעיון הזה. ואז דוד לוי, שהיה שר השיכון, התחיל לבנות ובנה פה את כל מה שאתם רואים פה, כל המרכז המסחרי, כל השכונות, עד לכיכר באייר, ואחר כך עוד המשיך הלאה. נפטרה אשתו של בגין, אני חושב שהיא הלכה לעולמה, ובעקבות זה הציעו במועצה לקרוא את בית הספר על שמה, וזו הסיבה שהבית הספר נקרא על שם אליעזר בגין. איש עם תרבות, זה היה איש עם כבוד, זה היה איש עם חוכמה, איש מבחינה אינטלקטואלית, לא מוצאים אנשים כאלה, עם ידע בהיסטוריה היהודית של עם ישראל, בגולה, לאורך 2,000 שנה, היה איש שיכול היה לקחת את מסורת ישראל ולשים אותה על מרכז הבמה. אז זה, במובן הזה, מורה דרך. רצון אחד להביא שלום, שלום לעמנו, שלא ידע שלום אפילו יום אחד, מאז החילון שבים ציונה. כל כולו נתון לעם ישראל, לארץ ישראל, לתורת ישראל, שלושת הדברים. תיקחו את בגין כדוגמה של אידיאולוגיה, תיקחו את בגין כדוגמה לאדם צנוע, תיקחו את בגין כאדם מאמין, תיקחו אותו בתור מי שעומד על זכותו של עם ישראל לאמונתו.